היי, נעים מאוד, אני יניב ג'מבר. הסיפור שלי הוא על זה שבעצם בחרתי, אחרי שהזמינו אותי לדבר בטד, לפרוש מהכנס המדהים הזה. והסיבה שבחרתי לפרוש זה היה כי איפשהו נתקלתי בקיר, הייתה לי נקודת שבירה. ורציתי לפרוש, כי לא הרגשתי שאני מתאים, לא הרגשתי שיש לי את המסר הנכון, וזה משהו שכבר קרה לי בעבר. זה משהו שכשהגעתי לאיזושהי נקודה שהרגשתי שאני אולי לא אצליח בה, אז בחרתי לפרוש. ואני אה, מספר לכם את זה כדי שאולי איפשהו תוכלו ללמוד מזה ולקחת את זה ל, לחיים שלכם. אה, אם מסתכלים כאילו מה שנקרא על הקורות חיים שלי, בסך הכל רואים איזשהו סיפור ההצלחה. גדלתי ברמלה, בין להורים שעלו מאתיופיה, להם איזה כפית זהב או משהו כזה, ו... אה, ואיכשהו עם הרבה התמדה והשקעה הצלחתי ב- בתיכון, אחרי זה באוניברסיטה, ואז תואר שני בחו"ל, וחזרה לקריירה בארץ בטכנולוגיה ופיננסים, במגזר הציבורי, והיום בחברת NVIDIA. אבל כל זה הגיע עם גם הרבה נפילות, חששות. היו השנים שהרגשתי שאני אולי לא מספיק טוב, והסיבה שחשבתי שזה ככה, כי לפעמים הייתי משליך את זה בעצם על הזהויות שלי, בין אם זה אני אתיופי או בין אם זה אני גיי. פשוט חשבתי שאיפשהו התוויות שהדביקו בי זה התוויות שלקחתי איתי לחיים, אבל זה לא היה ככה תמיד. מן הסתם בילדות כל זה לא היה קיים. גדלתי בלי לחשוב על כל הדברים האלה, לא הגדרתי את עצמי בצורה כזאת או אחרת, וגם כשאנשים היו מסתכלים עליי, אז לא הייתי, לא, או מעירים איזושהי הערה, לא הייתי לוקח את זה באופן שזה היה מפריע לי. וגם חוויתי כאילו בשלבים יותר מאוחרים גזענות, זאת אומרת, לפעמים זה היה יותר בוטה, כמו שחיפשתי עבודה אחרי הצבא, והגעתי לאיזושהי מסעדה שחבר המליץ לי עליה. דיברתי לפני כן עם המנהלת בטלפון, הייתה נשמעת סופר נלהבת, וכשהגעתי למקום הסתכלה עליי, אמרה לי, וואי, אתה אתיופי, לא ידעתי שאתה אתיופי, אז אנחנו לא מגייסים אתיופים. והתגובה הראשונה שלי הייתה כאילו, וואו, אוקיי, זה החלטה שלה, פשוט התנערתי מזה והמשכתי הלאה. גם חוויתי דברים כאילו על רקע להט"בי. יצא שהגעתי לאיזושהי דירת שותפים בתל אביב, ופגשתי איזה מישהי והיא אמרה לי, אני מעדיפה שלא לחיות עם מישהו שהוא גיי, כי אני לא אוהבת את הלייפסטייל הזה. וגם שמה כאילו פשוט לא התייחסתי לזה, המשכתי הלאה. בתואר השני שלי, כשלמדתי בחו"ל, נחשפתי לכל הנושא של פוליטיקת זהויות בארצות הברית. ואיפשהו הפנמתי את הרעיון של השבטיות הזאת, שבעצם אתה מגדיר את עצמך דרך תוויות של קהילות כאלה או אחרות. והפנמתי את זה, וכשבאתי לעשות את ההרצאה בטד, כאילו חיפשתי איזה שהם מסרים ממקומות אחרים, מקהילות אחרות. ואז בסופו של דבר שלא מצאתי, צפיתי באיזשהו סרט, ובסרט היה איזשהו מפגש בין ראפר מתחיל עם הרבה פוטנציאל לבין איזשהו מפיק מאוד גדול. ופשוט המפיק הזה אמר לו שיש לו פוטנציאל אבל שהוא צריך לסמוך עליו, ואז הבנתי שבדיוק החברים שלי מהכנס הם אלה שהייתי צריך לסמוך עליהם כדי לתת להם
את המקום כדי להוביל אותי למקום שאני אוכל למצוא את המסר שלי. ובשיחה בשיחה כזאת ארוכה בים, ופשוט הבנתי דרך חבר שלי שהמסר הוא בעצם שאני זה מספיק. that I'm enough, שאני צריך ללמוד לחיות עם השלם ולא לחפש את המושלם, ולא להשליך את הכישלונות שלי לפעמים על הזהויות כאלה ואחרות.